ist auf jeden Fall nicht so. Egal, der muss drin. Jalla. אתה ישר לפה, נכון? כן.
לפה, זה למישל, נכון? בקשה טובה, כל הכבוד. רגע! יאללה! עכשיו זה למישל מגישים. הם מגישים. כן, הוא מגיש למישל. אה, מה? כאילו, אתה מגיש פעם לצד הזה, פעם לפה. נעים לי! שלושה
דאבל. דובל. בגלל זה אסור לי ללכת לתחרויות. מישל, אם תנסי להיות פה מקצועית, זה לא יעבור. צריך כאילו לשחרר, איך שיותר. איזו גורת, הפרעה שלך כאילו. נכון. לא צריכה זה להשמע. צריך לשחק גם במשחק. לשחק גם במשחק כאילו. נכון. תראי שיהיה. יאללה, מישל, אני מוכן לקבל פה סרב לפרצוף. וואו, וואו. בואי, די. בחוץ. אחרי, בוא נשנה, יאללה. סתם, יאללה. על השטיץ של הענן. כן, שלך. אני אני. גיי! פאמוס! ראשון רגיל, שירן. אתה מבין שפה השפיץ. סתם סרב ואני אעשה לעשות לו חלש רק כדי להכניס. בוא נראה אם זה הצליח. טוב. אאו! אאו, הייתי קרוב. איך אתם יאללה, נתן. אני חושב שזה נקודת משחק. זה 40. 40? 2-1 לנו. משחק זה 3 או אתם רוצים סט שלם או 3? כן, 2-1 לנו. לא, אז אני שואל אותך, אני שואל אותך 3. מה? אה,
רוצים לתת לכם קצת להרגיש קרובים ואז נקבור אתכם. ארבעים, שלושים. יאללה, מוכנה המשך. שכבר עד 6 וזהו, לא? מה זה לפני 3? לא, היא אומרת עד הפרש של 3 גיימים. וואי, מה זה? המצלמה הפכה להיות למעלה.